לרחף מעל הבור. היה זה לילה חשוך וקר במחנה הריכוז ינובסקה שליד לבוב. לפתע נשמעה צעקה רועמת בתוך האוויר. כולם מיד לעזוב את הצריפים ולעמוד בשדה. מי שישאר בפנים יהרג במקום. פאניקה בצריפים. אנשים דוחפים אחד השני בדרך לדלת, כאשר צועקים שמות של חברים וקרובי משפחה. בבריכה של מהומה רצו האסירים לכיוון השדה הגדול הפתוח. ללא כוח הם הגיעו למקום ונשמו בכבדות. באמצע השדה היו שני בורות ענקיים. פתאום הבינו האסירים לאן הם רצו בלילה המפחיד הזה בינובסקה. ושוב נשמע הקול הרועם בלילה. כל אחד כלבים שכמותכם, שעדיין מעריך את החיים המסכנים שלו ורוצה להחזיק בחיים, חייב לקפוץ מעל אחד מהבורות ולהגיע לצד השני של הבור. מי שיפספס יקבל מה שמגיע לו בצדק. רטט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 ט
אוטומטי, הכל נעלם בחשכת הלילה, יחד עם צחוק פרוע, גס. היה ברור לאסירים שכולם ייפלו לתוך הבורות. אפילו בתנאים הכי טובים, בלתי אפשרי היה לקפוץ מעליהם, לא לדבר על הלילה הקר הזה, החשוך ביאנובסקיה. האסירים שעמדו בפתח הבור היו נראים כמו שלדים, חולים, מורעבים, מותשים מעבודת פרך ולילות ללא שינה. למרות האתגר שמדובר פה או בחיים או במוות, הם ידעו שעבור האסס והשומרים האוקראינים היה זה רק משחק סטני אחד נוסף. בין אלפי היהודים בשדה ביאנובסקיה היה הרבי מבלוז'וב, רבי ישראל שפירא. הוא עמד שם יחד עם חבר יהודי שלא שמר מצוות, מעיר גדולה בפולין. הרבי פגש אותו במחנה וידידות עמוקה התפתחה בין שניהם. שפירא, כל המאמצים שלנו לקפוץ מעל הבור ללא הועיל. אנחנו רק משעשים את הגרמנים ואת משתפי הפעולה האסקרים. יותר טוב להתיישב באחד מהבורות ולחכות עד שהכדורים יחסלו את המציאות הנוראה שלנו, אמר החבר לרבי. חברי, אמר הרבי כשהוא הלך לכיוון הבורות, על האדם למלות את רצון השם. אם כך נגזר בשמיים שיחפרו בורות ושיפקדו עלינו לקפוץ, אז יחפרו בורות ואנחנו חייבים לקפוץ.
ואם חס ושלום אנחנו נכשלים ונופלים לתוך הבור, נגיע לעולם האמת שנייה אחת יותר מאוחר לאחר הניסיון שלנו. לכן חברי, אנחנו חייבים לקפוץ. הרבי וחברו התקרבו לקצה הבור שבמהירות התמלא בגופות. הרבי הסתכל על רגליו, רגליים נפוחות של יהודי בן 53, מעונה על ידי רב ומחלות. הוא הביט בחברו שלד בעל עיניים בוערות. כשהגיעו לבור, הרבי סגר את עצם את עיניו וציווה בלחש קופצים. כשפתחו את עיניהם, הם מצאו את עצמם עומדים בצד השני של הבור. שפירה, אנחנו כאן, אנחנו כאן, אנחנו בחיים, חזר החבר שוב ושוב, כאשר זרם של דמעות חמות זרמו מעיניו. שפירה, בזכותך אני נשארתי בחיים. באמת, מוכרח להיות אלוקים בשמיים. תגיד לרבי, איך הצלחת? אני החזקתי בזכויות של אבותיי. אני החזקתי בקצה הבגד של אבי, סבי וסב סבי, זיכרונם לברכה, אמר הרבי, ועיניו הסתכלו כלפי שמיים ממעל. ותגיד לי, שאל הרבי, חברי, איך אתה הגעת לצד השני של הבור? אני החזקתי בך, ענה החבר של הרבי.